זכרון. אמן. ביום השני הקריב נתנה בן צוער נשיא שכר, הקריב את קורבנו, קח כסף אחד שלושים ומאה משקלה, מזרק אחד כסף שבעים שקל בשקל הקודש, שניהם מלאים סולד, ולולה בשמן מנחה כף אחת, עשרה זהב מלאה כתורת. ברוך התורה, אדוני. ברוך התורה, אדוני. אמן, לוי. ברוך הוא אבינו, אמן, ברוך הוא אבינו. אחד במכה אל אחד, כבש אחד בין שנתו לעולה, סירזים אחד לחטד, וזבח השלמים, בקה שניים, אלים חמישה, עתדים חמישה, כבשים מן השנה חמישה זה, קורבן נתנאל בן צועה. ברוך התורה, אדוני. רבן ברוך את אדוני המבורך, ברוך אדוני המבורך לעולם ועד, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר בחר בנו מכל עמים אתנו את תורתו, ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. ביום השני הקריב נתנה בן צוער נשיא שכר, הקריב את קורבנו, קח כסף אחד שלושים ומאה משקלה, מזרק אחד כסף שבעים שקל בשקל הקודש, שניהם מלאים סולד, ועולה בשמן למנחה כף אחת, עשרה זהב מלאה כתורת, פר אחד במכה איל אחד, כבש אחד בין שנתו לעולה, סירזים אחד לחטד, וזבח השלמים, בקה שניים, אלים חמישה, עתודים חמישה, כבשים מן השנה חמישה זה, קורבן נתנאל בן צוער. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, אשר נתן לנו את תורתו, תורת יחדו לחיי העולם, נטע בתוכנו. ברוך אתה אדוני, נותן התורה, גדל והתקדש, שמי רבה.